אומן, הוא כדורסלן, והוא ביקש שאנחנו נראה את האדם מאחורי הסטיגמות. יולי לוינסון! יולי לוינסון! אפילו כשאני יושב לידך אני מרגיש קטן, אוקיי? יולי, מה הגובה שלך? 98, מטר 98. כמעט כמוני. בוא נראה שנייה, תעמוד רגע לידי. מה זה הדבר הזה? אפילו העמידה ראית אותה גבוהה ממני. הוא כמעט כמוני, אתה ראית? לא נעים, זה בלי עקבים? לא, תראה, אני בגובה שלו. בסדר, בגובה שלו, בואי, אל מה הכנת לנו באמת היום? שערי שמה, שערי שם. ככה, מה? אני הלכתי לאימון עם מכבי תל אביב. אוקיי. הנוער איזה לאומית כיף. של מכבי תל אביב. כדורגל, נכון? סתם. כדורסל, כדורסל. הבנו, ברור. וזהו. ולמה, כן, למה מכבי דווקא? כי לפי דעתי זאת הקבוצה הכי טובה בנוער לאומית. בכל הארץ. גם לבוגרים. אבל לא אמרתי את זה. בסדר, לבוגרים הפסידו. זה חלום? אז מה? כן, כן, זה חלום להגיע למכבי תל אביב. כן? יש פה אחלה של שחקנים. אני אתן את כל מה שאני יכול, אני אהיה אגרסיבי, ויאללה, נשחק, נראה מה יצא. אהלן יולי, מה שלומך? בסדר? יפה, באת מסורק טוב, רק האדום הזה להוריד אותו ומהר. ומהר. תן לי כדור. יולי, מה שאתם עושים? אתה ובירקץ. בירקץ נגד סופר ודניאל, 2-2. יש? קח אותו לטבעת, יולי. יפה, יולי. יפה. יפה מאוד. הלאה. כמה? 2-2, עד 3. מי שכל היום מנצח. קח אותו, יולי. יולי, הוא קולע. יולי, הוא קולע. יולי, הוא קולע. הוא קולע, יולי. כדור גדול. הופה. יפה מאוד. יפה מאוד. שמתי ממנו מאוד לטובה, שחקן עם המון מוטיבציה, יעבוד קשה ויגיע. עבודה טובה, תהיה בהצלחה. ממש הייתה לי חוויה לבוא לפה ולשחק עם החבר'ה. אבל איך אתה בא לאימון של מכבי עם חולצה אדומה? מה קרה? מה זה המחשבה הזאת? זה בטעות. אבל מתחת באתי מוכן עם צהוב. בסדר, אבל עדיין. זה גם משהו. אבל הגשמנו לך חלום, נכון? כן. איך היה שם במכבי באמת? חוויה. כן? באמת. אני מכיר שם גם כמה, יש לי שם כמה חברים, ובאמת נהניתי מכל רגע לבוא לשם ולשחק ולראות את החבר'ה. יופי.